טוב, הנה הג'יג שלנו עבר עוד מדרגה. קודם כל אנחנו רואים את החיתוכים שהוא מבצע, אנחנו רואים את המכוונן. בעצם יש לנו פה בורג שדוחף את כל המערכת כל פעם מילימטר קדימה או שני מילימטרים או כמה שרוצים, ככה שהמסור לא מתאמץ בזמן החיתוך, והוא לא נוגע בעץ עצמו, ככה שאת הנזק הוא עושה של הדחיפה רק על הג'יג עצמו ולא על העץ שאנחנו צריכים. ואנחנו מקווים שהג'יג הזה יעשה את העבודה טוב מאוד. מחר אנחנו נהיה יותר חכמים כשנחבר את המשקוף. אבל הנה, זה העבודה, כאן החלק המסורטט שעוד לא הספקתי, ונשארה רק המלאכה עלינו לסיים.